אם גם את, כמוני במשך שנים וכמו נשים רבות שמגיעות אליי לקליניקה, אז למרות שיש לך מלא הוכחות חיצוניות שאת שווה, ולמרות שאת שומעת במשך שנים מהסביבה שאת שווה, למרות זאת עמוק בפנים בינך לבינך את עדיין מרגישה לא מספיק טובה, ואולי במקרה את מצליחה שוב ושוב לעבוד על כולם. רציונלית את יודעת להגיד לעצמך שאת כן שווה, אבל בפנים, לא משנה מה את עושה או אומרת, או כמה הצלחות אספת מאחורייך, עדיין קיימת התחושה המקטינה והמכווצת הזו. למה זה קורה? המחקר מראה שיש 5 צרכים בסיסיים שאנחנו אמורות לקבל בילדות שלנו. אחד מהם זה הצורך שיתפעלו ממי שאנחנו בלי קשר לתוצאות או להצלחות. ההתפעלות הזאת מחדירה בנו את התחושה שאנחנו שוות בלי שום תנאים. אבל שהצורך הזה לא סופק או לא התמלא בצורה בריאה בילדות, ובייחוד אם קיבלנו את ההפך, ביקורת, שביתה, הקטנה, אז ברור שהאמונה שאת לא מספיק טובה השתרשה עמוק בתוכך ממש בזיכרון התאי של הגוף, עד היום ועד עכשיו. גם כשאת אישה בוגרת, את עדיין נושאת את הפצע הזה, וזה משפיע על הביטחון שלך, על הקשרים, על האינטימיות בחיים. הבשורה הטובה שאפשר לשנות את זה. אני מזמינה אותך לעבור ביחד איתי תהליך עמוק ומרפא, שבו תוכלי להתחיל לשדר לעצמך את כל אותם צרכים בסיסיים שהיית אמורה לקבל בילדות, וגם את אותה התפעלות, כדי שתוכלי סוף סוף להיות חופשייה מהאמונה השגויה ומיותרת הזאת שהשתרשה בתוכך. הצטרפי אליי סדנת אינטימיות וקשר בריא דרך עבודה עם הילדה הפנימית. כל הפרטים אצלי או בקישור כאן למטה. נתראה.